הכותרת הראשית של אתר הארץ דיווחה השבוע כי משטרת ישראל עקבה אחרי פרופילי הפייסבוק של מובילי המחאה החברתית. ממובילי המחאה נמסר, לא תיארנו לעצמנו שהמשטרה תחדור לפייסבוק הפרטי שלנו. מזל שיש לנו חסינות דיפלומטית. עוד בפייסבוק יריב אופנהיימר יזם דף חדש וטען כי אם הוא יקבל 50,000 לייקים, אובמה ינאם בכיכר רבין. כשנשאל אם הוא רציני, ענה, היי, זה עבד עם גלעד שליט, לא? לאחר שיאיר לפיד טען בלהט כי מעולם לא נגע בסמים קלים, נודע כי לפיד עצמו פרסם רשימה בשם 100 דברים שצריך לעשות לפני גיל 30. ושם, במספר 40, מופיע פלאשן ג'וינט. בתגובה אמר לפיד כי הוא עצמו לא עשה את רוב הדברים ברשימה, וההוכחה מספר 72, לגבש דעה פוליטית. בת 15 הגישה תלונה במשטרה לאחר שהחבר שלה לא העלה תמונות עירום שלה לאינטרנט. בחקירתו אמר הנער, אין לי כסף לאייפון. האפיפיור בנדיקטוס ה-16 פרש במפתיע מתפקידו כשהוא אומר, בגילי אין לי את הכוחות למלא את המטלות הכרוכות בתפקיד. אז אמנם הוא כמעט בן 80, אבל כמה כוח צריך בשביל לעשות ככה. להתראות היה נעים, נעים מאוד. להתראות היה נעים, נעים מאוד. נתפגש בססון ובשמחה בתוכנית הבאה. אז להתראות.